שלום, ילדי גן שונית המתוקים, כאן גאיה הגננת, מה שלומכם? אני מאוד מאוד מתגעגעת אליכם. אני רוצה לשאול אתכם, תגידו, איזה חג קרב הוא בא? נכון, חג פסח, ובחג פסח אנחנו מספרים את סיפור יציאת מצרים. אבל בגלל שאני ואתם מאוד אוהבים בעלי חיים וחוקרים עליהם, חשבתי לספר לכם על החתולים במצרים העתיקה. אז נתחיל מהיום. למי יש חתול בבית? אולי לכם, אולי לסבתא, אולי לשכן. החתול הוא חיית מחמד אהובה שאנחנו מגדלים בבית. מישהו יודע איפה עוד אנחנו רואים חתולים? נכון, בישראל יש הרבה חתולי רחוב, לפעמים פוגשים אותם בדרך לגן, בדרך לסופר, בגינה. לעומת זאת, במצרים העתיקה, ממזמן מזמן, החתולים היו הרבה יותר מחיות מחמד. הם נחשבו ממש כמו מלכים ומלכות. הם היו קדושים, ולכן הם היו מקבלים אוכל ומים בקערות הכי מקושטות ויפות, והיו עונדים להם תכשיטי זהב נוצצים כמו שרשרת, כמו שיש לאמא אולי, כדי שהם יראו מכובדים ומרשימים ויפים. אתם יודעים, אם המצרים היו פוגשים חתול ברחוב, הם היו משתחווים אליו, כאילו הם פגשו מלך. המצרים האמינו בהמון אלים, לעומתנו, נכון? שיש לנו אלוהים, אל אחד. ולאחת האלות שלהם קראו בסטת, והיא הייתה עם גוף של אישה וראש של חתול. תדמיינו שהיה לכם את הגוף שלכם, אבל במקום הראש שלכם היה לכם פנים של חתול. איזה מצחיק זה היה. המצרים היו מאמינים שהאלה הזאת שומרת את השמחה בבית ואת הילדים, כמו שהחתולה שומרת על הגורים שלה. החתול היה ממש חלק מהמשפחה, ואם החתול היה חולה, המצרים היו עצובים, אז הם היו דואגים לו ומפנקים אותו כדי שיהיה בריא ומרוצה, שהחתול יהיה שמח, כי כשחתול שמח כולם שמחים. בנוסף, החתולים הם היו כמו גיבורי על. הם היו שומרים על האוכל בבית מבני העכברים השובבים שניסו לאכול אותו. אז מה אתם אומרים, חברים? אהבתם את הסיפור על החתולים במצרים העתיקה? ועוד דבר, פעם הבאה שתפגשו חתול, תזכירו לו שפעם מזמן במצרים העתיקה הוא היה מלך או מלכה. וזהו, חברים שלי, תמשיכו לשמור על עצמכם. אני אוהבת אתכם מלא ומתגעגעת. גאיה הגננת.